למה הנערה רבקה הופכת לרבקה אימנו? ואיך זה קשור לדרך שבה אנחנו מקשיבים למצוקות של אחרים, ואחרים מקשיבים למצוקות שלנו? פעם ניגש מישהו לרב העיירה בערב פסח, ושאל אותו האם מותר הלכתית לערוך את ליל הסדר עם 4 כוסות חלב במקום 4 כוסות של יין. הרב ענה שלא, אבל אז הוא נתן לשואל סכום גדול מאוד של כסף לצדקה. אשתו שאלה אותו מדוע, הרי 4 כוסות של יין לא עולות כל כך הרבה. ענה לה הרב, נתתי לו כסף בשביל כל סעודת החג. מתוך השאלה שלו הבנתי שאין לו שום מצרכים לליל הסדר, הוא הרי לא ישתה חלב בסעודה בשרית. הרב שלמה וולבה נהג לספר את הסיפור הזה שוב ושוב, ואמר, כשעושים חסד אי אפשר להיות מצומצמים. לא צריך להיות רובוטים של חסד שעושים רק מה שביקשו מאיתנו. צריך לעשות מעל ומעבר, ביצירתיות. צריך לבדוק מה מסתתר מאחורי כל בקשה פשוטה. זה אגב מה שהפך את רבקה לרבקה אימנו. כך היא נבחרת במעין אודישן עתיק ליד הבאר. בספר בראשית, רבקה פוגשת את אליעזר. הוא מבקש לשתות, אבל היא משקה גם את הגמלים בשפע, בנדיבות. הוא מבקש להתארח ללילה אחד. היא מציעה אירוח ארוך יותר בבית המשפחה. אלה הם ימים לא קלים. רבים מאיתנו במשבר. לא תמיד נעים בכלל לגלות ולחשוף מצוקה. אם מישהו פונה אלינו עם בעיה קטנה, אנחנו נוטים רק לעשות וי, רק לסתום את החור. צריך לחשוב מה באמת צריך האדם שמולנו. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.